צוות מפתח גאה להציג שיר שנה 2026. העתיקות כבר ערוצים מאתמול, התוכנית לצאת ממש מוקדם ישר בבוקר. החניכים מתלהבים פה בגדול, אז תשים את הכובע ותמזוג לי עוד פטל. חוגגים כבר 7 שנים, לדור בן כל הכובעים פה באוויר. הבית והמשפחה בקורס, מה שרצים אין כמעט אחד שלא מכיר. וואי וואי איזה חום, התחלנו בבסיסי, בסוף נגיע לחרמון. הישרדות! ואיך שכאן כיף לי והמסגר קורא לי, קורס דורבן פה חיים את החלום. יוני-יולי איזה חום, מתרגשים להתחיל את היום, מי פשט סופך משט? כולם לדורבן! כולם. המנהלה שלנו אגדה, כל הקורס כבר מחכה לפגוש את צוות תוכן. אימא'לה איזה צוות הדרכה, איזה מטורפים. מפתח שלה ביוקר. המורות משוגעות בצאת ודור בן, וכמובן גם המורים רים. כולם חולים על ארקדות בקורס, דור בן דנה פה עפה באוויר. וואי איזה אווירה. לא רוצה לסיים את הקורס, רוצה את הסיכה, ואיך שכאן כיף לי, הסלטרון קורא לי. קורס דור בן פה לא הולכים לישון. יוני-יולי איזה חום, מתרגשים להתחיל את היום, מי פשט סופך משט? כולם לדורבן! כולם. מחזור טל פותחים שנה, אימא'לה מה מחכה לכם, לא יכולים אפילו לדמיין, מזל שיש עוד קיץ שלם. וואי קורס דור בן, כל הצוותים תמיד עושים פה קרנבל, שכבת הרדוף עוזבת, המשפחה אוהבת, הלב שלי שייך לפה. וואי איזה חום, התחלנו בבסיסי, בסוף נגיע לחרמון. הישרדות! ואיך שכאן כיף לי והמסגר קורא לי, קורס דורבן פה חיים את החלום. מה שרצים